אדוני, עושה שמיים בארץ. אל ייתן רמות רגליך, אל ינום שומריך, הלל ולא ישן מאר ישראל. אדוני חי, יעזבך יומם, שמש לא יק, ירח בלילה. אדוני ישמורך כל רע, שמור את נפשך, ישמור ביתך ובואך, אתה ועד עולה. אשר מלך בטרך קודש, בעירה בית בשר בכל עזי מלך, וניקר חרא מכל תכל לבדו, אותו בהוא היה, בהוא יהיה, פרף בהוא אחד בין שתי, לאן שימולה וירה בנירשים, תחליט בלא העוד ביד מצרת.